מהי התפיסה הכלכלית-חברתית של ראש הממשלה נתניהו? עד היום, לתנועת הליכוד אין מצע עדכני, אבל בפברואר 2020 הציג נתניהו תוכנית כלכלית שעיקריה הוזלה במחירי המזון, השקעה בתקציב הבריאות ותמיכה וקידום בעסקים הקטנים. בפועל, פועלו של בנימין נתניהו התרכז בכמה פעולות משמעותיות. בשנת 2003 הוביל רפורמות כלכליות, הפריט את המשק והפחית משמעותית את הגירעון בתקציב המדינה. ב-2015 יזם יחד עם שר האוצר דאז, משה כחלון, את התוכנית למשתכן. אבל מאז נתניהו היה אחראי בעיקר לאי אישור תקציב המדינה. מאז שנת 2018 ועד היום. רגע לפני הקלפי, בואו נזרוק את הספינים והקמפיינים לפח ופשוט נשאל במה אנחנו מאמינים. יחד נחזיר את האידיאולוגיה לפוליטיקה ונצביע למה שאנחנו מאמינים בו בפריימריז של ישראל.